דרך אגב, גם עכשיו יכלה להתכחש. גם עכשיו יכלה להתכחש. כן, אבל לא נצרת בהזדהות בסדר. לא, כי אני ניסיתי, כי ברגע שאני הבנתי אותה, כי היא אמרה, אבל היום אני, אבל הוא פעם חיפשתי עם אינטרס, היום בלי אינטרס. ואני הייתי קודם במאבק איתה, אמרתי, לא נכון, זה כן עם אינטרס. ואז הבנתי שאנחנו מדברים על שני דברים שונים. היא מתכוונת שכשהיא מחפשת, היא לא מעדיפה מראש את התשובה הזאת מאשר את זאת. ואני התכוונתי שהתהליך של החיפוש הוא מונע מאינטרס, והוא עדיין קיים. אבל מה שהיא לא יודעת, זה שאם התהליך עצמו מונע מאינטרס, זה גם אומר שיש בתוכך אינטרס כלשהו לאחת מהתשובות. יפה, אז אתה... כן, רגע, אם יש לך אינטרס כלשהו בתוכך למשהו, אז איכשהו גם יש לך איזו העדפה, בתת מודע לאיזו אופציה. כן, אבל החיסרון שלך לחיפוש האמת בצורה... כי אם לא, אתה בתוך שנייה מוצא את התשובה. אבל אם יש לך חיסרון לאמת, זאת אומרת שעדיין יש לך חיסרון. אתה לא מבין שגם חיפוש האמת זה שקר. טוב, בוא נתקדם. אז מה כתוב? וכאשר האדם מתבונן... אתה לא חיפשת? עד שהגעת? חיפשת עד שהגעתי, אבל איך בסוף... אבל כתוב פה איך. עכשיו פה כתוב, מה יעשה בן אדם שמגלה שיש לו אינטרס לחפש את האמת.